Simone. יאללה, סע. בעוד רגע עודים מהמים. לא, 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 תתאפקי, תתאפקי, לא חבל, רכב חדש. ממי, סע. מותק, את אתמול התקנת את הקודן, מה הקוד? 3351. לא, תנסה 5133. וואו, לא. ארוך, גאון, תאריך יום ההולדת שלי, סע. למה להסתבך עם קודן? קונים רכב חדש? דרשו מסוכן הביטוח ביטוח רכב של מגדל. לא צריך להתקין קודן. חוסך כסף, חוסך זמן. ככה זה כשאתה במגדל.